שלום לכם. לא רק פרשת השבוע. מוזיאון ישראל מארח את בית אביחי. הסדרה שלנו מתמקדת בספר ויקרא, ובנושאים העולים מן הפרשות בו. היום אנחנו צוללים לענייני ים ומצולות. איתנו, כמעט כמו תמיד, אביגדור שנן, פרופסור לספרות האגדה והיועץ האקדמי של בית אביחי, שישוחח עם מיכל ברושי, עוצרת התערוכה תעלומות במצולות, באגף הנוער והחינוך לאומנות. יהיה מעניין. שלום, שלום. שלום גם לך, שלום, מיכל ברושי. אביגדור. את עוצרת התערוכה תעלומות במצולות כאן במוזיאון בישראל, בירושלים, באגף הנוער. אף לפני שנגיע לתערוכה, אני חייב לומר משהו על פרשת השבוע, שהפעם היא גם מיוחדת במינה, כפי שנראה מיד. פרשת השבוע היא פרשת מצורע, שם לא כל כך מתאבן. בפרשה הקודמת דיברו על הדרכים שבהם מגלים את הצרעת ומה דינו של המצורע. הפרשה שלנו פותחת בשאלה כיצד מטהרים את המצורע ברגע שתקופת הטהרה שלו מסתיימת. וכך פותחת הפרשה. זאת תהיה תורת המצורע ביום טהרתו. והוא בא אל הכהן. ויצא הכהן מחוץ למחנה, וראה הכהן והנה נרפא נגע הצרעת מן הצרוע, ואז ציווה הכהן ולקח למטהר שתי ציפורים חיות טהורות ועץ ארז ושני תולד ואזוב, ופה מתואר באריכות רבה הטקס שבו מטהרים את המצורע ומחזירים אותו אל מחנה ישראל אחר התקופה שישב בדד מחוץ למחנה. בהמשך הפרשה עוסקת בדבר נוסף, וזה בצרעת בית. יכול לקרות שבבית שבנוי מחומרים ביולוגיים, מחומרים טבעיים, יכול ליפול צרעת באיזה אבן כלשהי או באיזה לבנה כלשהי, ואז כאשר יש צרעת בבית, שוב בא הכהן, מחליט שאכן יש צרעת, משאיר את הבית סגור כך וכך זמן, ולאחר מכן חוזר ומטהר אותו. שוב, לא ניכנס לכל השאלות האלה, רק נדע שפרשת השבוע עוסקת בהיטהרות מצרעת, מצרעת אדם ומצרעת בית, יש גם צרעת בגד, אבל נשאיר את הצרעות שהן צרות לגמרי אחרות. ומה ההפטרה? מדרך הטבע, ההפטרה תעסוק במצורעים. ועוסקת בסיפור בספר מלכים על 4 מצורעים שישבו בשער עיר. מספיק בהזכרת המצורעים כדי להסביר את הבחירה בהפטרה. 4 מצורעים שישבו בשער עיר, והם גילו לתושבי העיר שהאויב ברח בסיבה זו סיבה אחרת, משום שאלוהים הביל אותם. שוב, זה לא ענייננו. העובדה היא שהפרשה עוסקת במצורע, וההפטרה מתחילה בהזכרת מצורעים. אבל הוא שהשנה זו שבת מיוחדת במינה. זו השבת שלפני חג הפסח. זו שבת שקרויה שבת הגדול. והשאלה מדוע היא קרויה שבת הגדול היא נתונה לוויכוח. השם קודם כל הוא לא קדום, הוא מופיע רק בספרות ימי הביניים. לפתע קרויה שבת הגדול, ויש לפחות 3 תשובות שונות לשאלה מדוע שבת הגדול, מכאן נלמד שאין תשובה אחת מוסכמת. אפשרות אחת היא שבת הגדול, משום זו שבת שבה עד היום נהוג שהגדול בקהילה, הרב, נותן דרשה. שבת אחר הצהריים, הציבור מגיע ויש דרשה בענייני הפסח, וכיוון שהוא גדול הקהילה, זו שבת הגדול, השבת של הגדול. תשובה אחרת אומרת שזו שבת מאוד מיוחדת, כי אירע בפעם נס. ומה היה הנס? לפי מדרש ההגדה, בני ישראל הרי נצטוו לקחת שא, ולהחזיק את השא בבית 4 ימים לפני שחיטתו, כדי לסמן את הבית, את המזוזות, בדם, כידוע לך, סיפור הפסח. הנס היה שבני ישראל לקחו את השא לביתם, והמצרים, שהשא לגביהם היה אל, הם עבדו הרי חיות, לא נגעו בבני ישראל, למרות שהם לקחו את השא וידעו שישחטו אותו. נס גדול, לכן שבת הגדול. פירוש אגדי. הפירוש השלישי הוא בגלל הופעת המילה הגדול בהפטרה של השבת הזו, ואולי נקראת שבת הגדול, כי מזכירים את המילה הגדול כמו שנראה מיד. ומה ההפטרה של השבת הזאת? למרות ששבת מצורע, לא קוראים את ההפטרה הרגילה, אלא ההפטרה מספר מלאכי, שמסתיימת ב3 פסוקים מפורסמים, אני אקרא אותם. זכרו תורת משה עבדי, אשר ציוויתי אותו בחורב על כל ישראל חוקים ומשפטים. ספר מלאכי הוא אחרון מספרי הנבואה. נגמרת הנבואה. יותר לא יבואו נביאים, לכן תזכרו את התורה. עכשיו התורה היא הכלי שדרכו האלוהים מגלה את רצונו, כלומר דרשת התורה, פירוש התורה, הרחבת התורה, זכרו את התורה. אבל במקרים מאוד קיצוניים, הנה אנוכי שולח לכם את אליה הנביא, לפני בו יום השם הגדול והנורא, והשיב לב אבות על בנים,
ולב בנים על אבותם, פן אבוב הכיתי את הארץ חרם. או בעברית יותר פשוטה, נכון שהתורה היא העיקר ואין כבר נבואה, אבל לפעמים, לפני בו יום השם הגדול והנורא, היום אחרית הימים, אלוהים ישלח את אליה הנביא, בית שני הוא נקרא אליה, לא אליהו, אליה הנביא, והוא תיקן את היחסים בעם, השיב לב אבות על בנים, בנים על אבותם, לפני שתהיה כאן קטסטרופה גדולה ביותר, וכיוון שפה נזכרת המילה בו יום השם הגדול והנורא, אולי בשל כך קוראים לפרשה, להפטרה, שבת הגדול, לשבת כולה, בגלל מילת הגדול. ייתכן שכן, ייתכן שלא. מכל מקום, מבחינתנו, אנחנו פה בסדרה של ספר ויקרא, השבת הזאת מכינה את הפסח. בחול המועד, בשבת הבאה יקראו את הפרשה שקוראים בחול המועד פסח, יציאת מצרים. לאחר מכן, בשביעי של פסח, יקראו את סיפור מעבר ים סוף. לאחר מכן נחזור לסדר הרגיל של הפרשות. לכבוד מעבר ים סוף, אנחנו נדבר עכשיו על ימים ועל תהומות ועל צלילות בתוכם, והנה, שוב, מיכל, את עוצרת את התערוכה הזאת באגף הנוער, אמרי משהו כללי על התערוכה. מה את צפה לראות בשבוע עם נכדיי? התערוכה הזאת מוקדשת למצולות הים. ומה יש למוזיאון ישראל להגיד על מצולות הים? פה בירושלים בכלל, לא בתל אביב. גם אנחנו ירושלמים, וגם אנחנו לא מוזיאון לטבע, לא מוזיאון מדע. מה שלקחנו על עצמנו זה לדבר על הפנטזיה. הים הוא לא ידוע, עד היום בעצם 5% ממנו נחקרו. ואנחנו תמיד מפנטזים על מצולות הים, ומהרהרים מה יש שם, מדמיינים לעצמנו כל מיני ניסים ונפלאות. ואת הדברים האלה אנחנו מציגים בתערוכה, בעצם את הפנטזיות שיש לנו בני האדם על הים. והשם מצולות תעלומות במצולות נבחר בנקל, או היה ויכוחים על כך? בכלל, איך בוחרים שם לתערוכה? זו שאלה נפלאה. תודה. אנחנו חושבים על כל מיני שמות, עושים רשימה, ובדרך כלל יש ועדה מיוחדת במוזיאון שיושבת ומחליטה על השם. אבל הפעם עשינו דבר נוסף, אני מאוד מאוד שמחה שעשינו אותו. כשהגענו לשלושת השמות הסופיים, פנינו לקבוצה של ילדים, שהם ילדים שמלווים אותנו תמיד כשאנחנו עושים תערוכות, ושאלנו אותם מה השם הכי מוצלח ביניהם. קבוצת מיקוד אני חושב זה נקרא. כן, סוג של, למרות שהם יותר, הם מוכרים לנו, הם גם ידעו על מה התערוכה, והם בחרו את השם. אז כך שזה היה מצב נפלא של... ויש לי עוד שאלה בתור אדם שמבקר הרבה במוזיאון, זה באגף הנוער. האם התערוכה הייתה נראית אחרת? לא הייתה במקרה בגלריה אחרת של המוזיאון? בוודאי. אנחנו, מכיוון שקבוצת ההתייחסות שלנו היא קודם כל ילדים ומשפחות, אז אנחנו עושים את התערוכות פעילות, אנחנו עושים את התערוכות מעניינות, מובנות, אנחנו כותבים את הטקסטים בקצרה ובלשון פשוטה יחסית, וכאמור, גם אותה קבוצה של ילדים שאני מדברת עליה מלווה אותנו ומייעצת לנו, והם אומרים לנו מה מעניין אותם, מה נראה להם כיף, מה לא נראה להם כיף, וכך שהתערוכה באגף הנוער מקבלת צביון אחר. אוקיי. אז כיוון שהזכרנו את קריאת ים סוף, אולי נתחיל בקריאת ים סוף, ובמיוחד בשירה, שירת משה לאחר מעבר ים סוף. וכך פותח משה ואומר, אז ישיר משה ובני ישראל את השירה הזאת לאדוני, ויאמרו לאמור, השירה לאדוני כי גאו גאה, סוס ורוכבו רמה וים. עוזי וזמרתיה ויהי לי לישועה, זה אלי וענווהו, אלוהי אבי וארוממנו. השם, אדוני, איש מלחמה, השם שמו. עכשיו תראי, מרכבות פרעה וחילו ירה בים, ומבחר שלישיו טבעו בים סוף. תהומות יחסיומו, ירדו במצולות כמו אבן. יש פה מצולות, אבל גם תהומות. ובהמשך, וברוח אפיך נערמו מים, ניצבו כמו נד נוזלים, קפאו תהומות בלב ים. ועוד פעם, נשבת ברוחך, כי שמו ים. צללו כעופרת במים אדירים. ים, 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 תהומות, תהומות, תהומות. זה ודאי חייב להיות איזה גלגול, היסטוריזציה של
מיתוסים כלשהם. אני צודק? אני חושבת שאתה צודק מאוד. העניין של יש כאן כמה עניינים, אז אני אתחיל בראשון. יש מיתוסים שחוזרים על עצמם בתרבויות שונות. הרבה תרבויות, המיתוס הבריאה כולל איזושהי מלחמה, איזשהו קרב בין האל ובין כוחות רשע שיכולים להתגלם במפלצות ים או משהו שבא מן הים, איזשהו קרב בין הים לאל. ואחת הדוגמאות שאנחנו מראים אותה בתערוכה היא האל ההודי וישנו, שבגלגול הראשון שלו, האבטר הראשון שלו, הוא הפך לדג. מה זה אבטר? אבטר זה הגלגול, זה הגלגול, והיום כבר כל ילד יודע מה זה אבטר, כי הרבה קולנוע עוסק בזה. אני כנראה לא ילד. אתה כנראה לא ילד. ואכן, זה שהוא הפך להתגלגל בדג, הציל את האנושות. מפני שלפי המיתוס ההודי, האדם הראשון בנה לעצמו סירה במבול, גם להם היה מבול, וכמעט טבע בים, אבל אז הגיע הדג הגדול וישנו, והאדם קשר את סירתו אל האף של וישנו, וכך הוא ניצל בעצם מטביעה, ככה ניצלה האנושות. וגם יש מיתוסים של וישנו בגלגולו כדג, שהוא נלחם בשד הקונכייה. זאת אומרת, שוב, הנה אל שנלחם בכוחות הרשע. זה ודאי משותף להרבה מאוד תרבויות, כמו שאמר. בואו נתקרב יותר אלינו, אנחנו נדבר על בבל. המיתוסים השומריים והבבליים, כמובן, מיתוסי הבריאה שלהם ומיתוס המבול שלהם, כבר מקרבים אותנו גם אל העולם המקראי, ואפילו, אני חושב, לפסוק הפותח את התנ"ך, או הפסוק השני שבו. בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, והארץ הייתה תוהו ובוהו, וחושך על פני תהום, ורוח אלוהים מרחפת על פני המים. מה זה אותו תהום? אז אומרים לנו החוקרים של המיתוסים הקדומים, הבבליים והשומרים, שזו האלה תיהמת. היא הייתה אחת האלות, אלת הים הקדומה במיתולוגיה הבבלית, ובשעה כלשהי ביקשה לחסל את כל האלים, כי האלים הציקו לה, היו הרבה מאוד צאצאים, ניסתה לחסל אותם, אבל אחד מצאצאיה, מרדוך, שהפך להיות אחר כך האל הראשי, מרדוך הצליח להרוג אותה, ומגופתה שנחצתה לשניים, הוא יצר את השמיים ואת הארץ. ולכן מאוד יכול להיות שהזכרת התהום, וגם בשירת הים שהזכרנו, שהיא כבר אדפטציה היסטורית של סיפור המיתוס, גם כאן כבר התורה מנסה לדחוק, להוציא מעל פני השטח את המיתוסים, כי המיתוסים לא תואמים לתפיסה של התורה. לפי התורה הבריאה, את יודעת, ויאמר אלוהים יהי אור, ויאמר אלוהים יהיה רקיע וכו'. כלומר, הבריאה היא בריאת דיבור, היא בלא כל קושי, אין מלחמה. אבל מאוד ייתכן להניח שעם ישראל הקדום, שהוא חלק מהתרבויות המזרח הקדמוניות, הבבלית והאשורית והמצרית והחיתית ואולי אפילו ההודית, היה לו סיפור בריאה על מלחמה אדירה בין אלוהים לבין מפלצות ים. אחת מהם הייתה התיהמת, התהום, ואז דחקו אותה על ידי הזכרה מאוד מאוד מעורפלת שלה כאן, והפכו את סיפור הבריאה לסיפור מאוד מסודר, בלא מלחמה או בלא קרב. זה נכון, יפה, אבל כולנו יודעים שאי אפשר להעמיד סיפור טוב. עם ישראל היו לו מיתוסים, ועם כל החשיבות של התורה, והרצון של התורה לחנוק אותם לחלוטין, הדבר לא עלה בידה. כי בספרות ביתר תורתית שלאחר התורה, למשל מזמורי תהילים, או ספר ישעיהו, או ספר איוב, כל הנושא הזה צף על פני השטח, אולי משום שהוא לא סכנה למונותאיזם. כי מפלצות ומלחמה זה סכנה למונותאיזם, האל האחד. עכשיו שברור לעם ישראל שיש אל אחד בלבד, יכולות המסורות האלה לצוף, ונתן לך כמה דוגמאות, כי הן חוזרות למפלצות ים למיניהן, שוודאי התערוכה משקפת את תופעתן בדרכים שונות. למשל, הנביא ישעיהו, נביא הנחמה, מה שנקרא נביא ישעיהו השני, תקופת שיבת ציון, מדבר על חזרת העם מן הגולה לארץ ישראל, במושגים שמזכירים את היציאה הראשונה ממצרים. וכך הוא אומר, אורי, אורי, לבשי עוז זרוע אדוני, אורי כימי קדם דורות עולמים. הלא את היא המחצבת רהב מחוללת תנין.
זרוע האלוהים היא זו שגרמה לתנין חיל, מחוללת, או שהפכה אותו לחלל, והיא מחצבת רהב, היא מחצה את הרהב. כלומר, על מה מדבר פה ישעיהו? איפה שמענו שאלוהים מחץ את הרהב וחולל תנין? אלה המיתוסים הקדומים שהנביא מלא על פני השטח. אגב, בסוגריים, רהב, ידוע לנו, הוא אל הים הכנעני, זה השם העברי של כוכב נפטון, לא ידעתי, כוכב נפטון, נפטון שהוא גם אל הים, כן. ויש גם צוללת בחיל הים, השם רהב. נכון. אבל זה לא עניין של רהב בלשון גאווה, אלא משום שזה אזכרה של אותה חיה מבהילה קדומה. ובהמשך אומר הנביא ישעיהו, הלא את, זרוע האלוהים, את היא המחרבת ים, מי תהום רבה, השמה מעמקי ים, דרך לעבור גאולים. עם ישראל עובר בים, לאחר הניצחון על הים והתהום, חזרנו לכל המוטיבים הקדומים האלה שהנביא מעלה על פני השטח. במזמור תהילים, יש המון דוגמאות, אתה מושל בגאות הים, בסוג עליו אתה תשפכם, שהים מסתער, אלוהים מרגיע אותו, אתה דיכאת כחלל רהב. עוד פעם מזכיר את הרהב שאלוהים חילל את גופתו, כן. או הפיל עליו חיל. ואיוב שמתלונן, איוב מתלונן האלוהים, אומר משפט יפה, הים אני, אם תנין כי תשים עליי משמר, מה אתה סוגר אותי כמו ים או כמו תנין? מניין לי איוב הרעיון הזה? שוב, גם ספר איוב, כמו ישעיהו, כמו תהילים, ועוד הרבה פסוקים חוזרים אל המיתוס, והתלונה של איוב היא מה אני ים, שאתה סוגר אותי או אתה תנין, וזה כמובן חוזר למסורות אחרות, נראה עוד שתיים לפני שנלך הלאה. אחד, אמר ריש לקיש, חכם מהמאה השלישית, בשעה שברח הקדוש ברוך הוא את הים, הים מרחיב והולך, הים מתנפח, הסתער, עד שגער בו הקדוש ברוך הוא ויפשו. כלומר, לים היה דעה עצמית, והאלוהים אמר לו די, שנאמר בספר נחום, גוער בים ויפשהו. זה שוב המיתוס על הים, המיתוס במקום הזה, ואחרון, המלחמה של משה בים לעבור בים סוף. ים סוף לא רצה. משה מגיע לים סוף, ואומר לו להיקרא, ואומר לו ים סליחה, אני מבוגר ממך, אני נבראתי בבריאה לפני האדם, אני לא אקרא לפניך. ואז אומר לנו המדרש, הים היה מסרב, אמר לו שיבקע הים בשם הקדוש ברוך הוא, לא קיבל עליו. הראה לו את מטה האלוהים שהיה בידו, לא קיבל עליו. עד שנגלה עליו הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו, התחיל הים בורח. שנאמר הים ראה וינוס. שוב תהילים. אמר לו משה, כל היום הייתי אומר לך בשם הקודש ולא קיבלת עליך. עכשיו מה לך הים כי תנוס? אמר לו רהב, שזה הים, לא מפניך בן עמרם הים בורח. לא מפניך משה אני נס, אלא מפני אלוה יעקב. כלומר המיתוסים האלה חזרו גם בספרות המקרא וגם במדרשים בעוצמה מאוד מאוד גדולה, וזה כמובן דבר מאוד יפה ומתאים לחלוטין לתערוכה שלך שמדברת על מה שקורה מתחת פני הים, אבל אנשים אין שם, נכון? לא ממש אנשים, יש כמובן את בני האדם, הם לא בני אדם, האלים, שהם דמויי אדם. אבל הם אדם, אדם שבתוך הים. אדם שבתוך הים, אז מי שעולה לי מיד לראש זה כמובן פרעה. לא. לא? לא החלפת משהו? פרעה? פרעה בים? פרעה בים, פרעה טבע בים. אבל לפי המדרש, הוא לא מת, הוא לא טבע למוות, אבל הוא מקרה מיוחד במינו, קרה לו נס גדול מאוד. אנחנו, בני האדם, צריכים אמצעים מיוחדים כדי לצלול בים, והייתה שאיפה כזאת כל השנים, לכל אורך ההיסטוריה. כלומר, לא רק לטפס על האברסט, לא רק להגיע למרומים, אלא גם... אלא לרדת למצולות הים, וזה הגיע מאוד מאוד מאוחר. בעצם הצוללות האמיתיות התחילו להיבנות רק במאה ה-19. ואנחנו מראים בתערוכה איזשהו שילוב יפה בין מיתוס ומציאות, מפני שהצוללת בעצם הצבאית הראשונה נבנתה ב-1800, תחילת המאה ה-19, על ידי מהנדס בריטי בשם פולטון, שעשה את זה בהזמנת נפוליאון לצי הצרפתי, כן, סוף המאה ה-18, תחילת המאה ה-19, והוא כינה את הצוללת, וואו,
נאוטילוס. נאוטילוס. נכון, כל הכבוד. הוא כינה אותו נאוטילוס. ולמה אני הוא יודע כינה? את זה מז'ול ורן, לא מההיסטוריה. לגמרי, אז אנחנו תכף נעשה את כל הסיבוב הזה. הוא קרא לה נאוטילוס. נאוטילוס ביוונית זה מלאך, ספן. אבל ההשראה שלו הייתה קונכייה, שהיא עצמה צוללת. יש בה תאים בתוכה שהרקיחה שחיה בה מין סרטנון כזה, מכניס לתוך התאים מים ואז משפריץ אותם, יוצר סילוני מים, וכך הוא יכול לעלות ולרדת בתוך הים. ופולטון נורא הוקסם מהקונכייה הזאת, ולכן הוא קרא לצוללת האמיתית נאוטילוס. 60-70 שנה אחר כך ז'ול ורן, הסופר הצרפתי הידוע, כותב את 20,000 מיל מתחת לפני הים, וקורא לצוללת נאוטילוס. לקפטן קוראים נמו, ונמו שוב חוזר עכשיו במיתוסים של הילדים, כן? בעצם הפנטזיה של הילדים, כדג מצויר בסרטים המצוירים. אז כך שהנה יש לנו כל מיני התחלפויות של פנטזיה ומציאות, קונכייה אמיתית, צוללת אמיתית, השמות שלהם הופכים להיות חלק מפנטזיה. כמובן, אחר כך צוללות שימשו למלחמה, כמובן, כולנו מכירים את סיפורי הצוללות, מלחמת העולם הראשונה, מלחמת העולם השנייה וכו', אבל לא נדבר על צוללות במשמעות האיומה הזאת, נכון. טורפדו וכיוצא בזה, אבל פרעה, אני חייב לך את פרעה. נכון שהזכרת את פרעה, אבל פה זה מבוסס על סיפור מאוד מאוד ארוך, שכדאי לקרוא אותו, מופיע במדרש, ומספר על כך שכאשר אמרו ישראל את המילים, מי כמוך באלים אדוני, שירת הים, באותו זמן שמע את זה פרעה, שהיה מתערף בים, הים זרק אותו מפינה לפינה, ונשא אצבעו לשמיים ואמר, מאמין אני בך, לאלוהים, שאתה הצדיק, ואני ועמי הרשעים, ואין אלוה בעולם אלא אתה. פתאום פרעה שינה את דרכו והודה באלוהים ובבלעדיותו. באותה שעה ירד גבריאל, המלאך גבריאל, והטיל על צווארו שלשלת של ברזל ואמר לו רשע. אתמול אמרת מי אדוני אשר אשמע בקולו, ועכשיו אתה אומר אדוני הצדיק, יד הורידו למצולות ים ויקבוש שם 50 יום, לזה רמז. פרעה בלי מסכות חמצן ובלי צוללת, יושב במצולות ים 50 יום וציער אותו, כדי שיכיר נפלאותיו של הקדוש ברוך הוא. אבל מה ההמשך היותר מעניין מבחינתי? זה יתקשר למה שנראה מיד. לאחר כן העלה אותו מן הים, והמליכו לא תאמיני על נינווה, ספר יונה. פרעה הוא מלך נינווה, כי ספר יונה לא מזכיר את שם המלך, זה פרעה. וכשבא יונה לנינווה ואמר, חברים, עוד 40, הוא לא אמר חברים, עוד 40 יום נינווה נהפכת, מיד, אני מוסיף בשלי, פרעה אומר, רגע, אני מכיר אותו פה, איתו לא עושים חוכמות. מיד אחזו אימה ורעדה, וקם מכיסאו וכיסה שק וישב על האפר, והוא בעצמו זעק ואמר, האדם והבהמה, הבקר והצאן, אל יטעמו מאומם, אל יראו מים, אל ישתו. כלומר, כל מה שספר יונה מספר על מלך נינווה זה בעצם פרעה. כי יודע אני שאין אלוה אחר בכל העולם כמוהו, וכל דבריו אמת, וכל משפטיו באמת ובאמונה. ואז מספר לנו המדרש, ועדיין פרעה חי, ועומד בפתחו של גהנום. ושנכנסים מלכי אומות העולם, כמובן לגיהנום, מיד הוא מודיע להם גבורותיו של הקדוש ברוך הוא, ואומר להם שוטים שבעולם. מפני מה לא למדתם ממני דעת, שהרי אני כפרתי בקדוש ברוך הוא, לכן שלח בי 10 מכות, ואף תבעני בים, ויקבעני שם 50 יום. ולאחר כן העלני מן הים, ולבסוף האמנתי בו בעל כורחי. זה פנטזיה, בלתי רגילה, ברוח מה שאת מבקשת לראות בתערוכה, אבל זה התרומה של המדרש שלנו לאדם שחי 50 יום, לא פחות ולא יותר, במצולות הים, ובסוף קרה לו מה שקרה. כלומר, הדמיון אין לו גבולות. אין לו גבולות. במיוחד שמדובר בים, שאתה באמת לא יודע מה קורה בתוכו. אני מבין, אמרת 5% מן הים נחקר עד עכשיו? 5% זה המפליגים טוענים שזה 5%, יש כאלה שטוענים עוד פחות.
רק היום עם הצוללות המאוד משוכללות שלנו, מתחילים באמת למפות אותו ולחקור אותו כמו שצריך. אבל לפעמים הוא גם קילומטרים רבים, אני לא חושב שיש צוללת שמגיעה לגובה הזה. אני לא יודע, יש צוללת אחת שהצליחה להגיע למקום הכי נמוך בים, שזה 11 קילומטר מפני הים כלפי מטה, והיא מצאה בו, כשהיא הגיעה למטה, משהו נורא עצוב. ניירות של סוכריות. באמת? כן, פשוט פלסטיק. כן, הדברים האלה שאנחנו מזהמים איתם את הים, והם לא מתכלים ומגיעים אפילו לתהומות האלה. ראיתי בתערוכה שאתם קצת מודעים לנושא הזה של זיהום הים, וגם שואלים את הילדים מה נראה להם אפשר לעשות כדי למנוע את הזיהום. אני מבין שזיהום הים זה פוגע גם בדגים. זיהום הים פוגע בדגים בצורה איומה. גם בנו שאוכלים דגים. גם בוודאי, בוודאי, הוא גם משנה את ה-DNA שלהם, הוא עושה לדברים קשים מאוד, ואנחנו מראים בתערוכה גם ביטויים לבעיות שונות שיש בים. הזיהום הוא לא רק זיהום של זבל, אלא גם של קול. אנחנו עושים בים קולות שמפריעים מאוד לבעלי החיים שחיים שם, הם לא יכולים לתקשר אחד עם השני. אבל יש גם סיפורים אופטימיים יותר, ואנחנו מראים בתערוכה איך בטכניון הם פיתחו קנים מיוחדים מקרמיקה שעליהם משגשגים אלמוגים, וזה מאוד מאוד מצליח, כי האלמוגים מתים בכל העולם, ועכשיו זה אומנם טיפה בים אומרים, אבל זאת גם סוג של עזרה אופטימית להחזיר את האלמוגים. יש לי עוד משהו בהמשך על האלמוגים, אז נשאיר אותו רגע בצד. אוקיי. אבל כיוון שהזכרנו תנינים בסיפור הבריאה, אז אני רוצה עוד להזכיר עוד שני פסוקים על תנינים, כדי לראות עד כמה הנושא הזה מרכזי היה במחשבה, בדמיון המקראי, כאשר ישעיהו, פעם ישעיהו הראשון, מדבר על מה שעתיד לקרות, ביום ההוא יפקוד אדוני בחרבו הקשה והגדולה והחזקה על לוויתן נחש בריח ועל לוויתן נחש הקלטון, והרג את התנין אשר בים. ים, תנין, לוויתן, נחש הקלטון, נחש בריח, כולם דמויות מפלצות. וראיתי במפות פה בתערוכה שבכמה מפות קדומות שמדברים על הים, תמיד בתוכם צצים כל מיני קרישים, כמו בסרט ג'וז, וחיות אחרות. נכון, וכל מיני מפלצות דמיוניות שניסו כנראה, לדמיין. נחש בריח ונחש הקלטון ותנין. נביא ישעיהו מדבר, אבל בואו נחזור רגע לבראשית, ולזה כבר עמדו הרבה לפנינו. בריאת העולם, כל פעם נברא משהו ז'אנרי, סוג, דשא, עצים, חיות, עופות. פעם אחת בלבד נזכרת חיה אחת שנבראת במפורש, וזה ביום החמישי לבריאה. ויברא אלוהים את התנינים הגדולים, ואת כל נפש החיה הרומסת, אשר שרצו המים למיניהם, ואת כל עוף כנף. כלומר, מזכירים תנינים. כבר קראתי דברים שכתב קסוטו, חוקר המקרא, למה מזכירים את התנינים? לא הזכירו שום חיה אחרת. כנראה אומר שוב, המסורת על כך שהייתה מלחמה בין אלוהים לבין תנינים לפני בריאת העולם, ונגמרה בניצחונו של האלוהים, התורה פוסלת, לא היה ולא נברא. התנינים נבראו בסך הכל ביום החמישי לבריאה, הם חלק מן הבריאה, יחד עם כולם. מקום. אז כמו שראינו, מה שהתורה דוחקת, הנביא מחזיר, ותהילים מחזיר, ואיוב מחזיר, אי אפשר לעצור את הדמיון האנושי. בייחוד לגבי הים, באמת, שאתה עומד מולו. משהו על לוויתן, נגיע אחר כך ללוויתן של יונה. אז תחילה לוויתן, תני לי רק פסוק אחד, ואחר כך תוסיפי משלך. כאשר אלוהים מתאר, כאשר המשורר מתאר את גדולת אלוהים, הוא אומר, מה רבו מעשיך אדוני, כולם בחוכמה עשית. מלאה הארץ קנייניך, מה שבראת, הארץ מלאה בקנייתך, בדברים שבראת. זה הים, שוב, הים גדול רוחב ידיים, שם רמס ואין מספר חיות קטנות עם גדולות, שם אוניות יהלכון, לוויתן זה יצרת לשחק בו. הלוויתן הוא בעל חי שלפי פשוטו, הלוויתן משחק, משתעשע בים. זה כנראה הלוויתן שקופץ וחוזר פנימה וכו', אבל המדרש טוען שאלוהים הוא המשתעשע עם הלוויתן.
ואומר כך, כל התנינים הגדולים שבים הם מזונו של הלוויתן. והקדוש ברוך הוא שוחק עמו, מתלוצץ איתו יום יום. והלוויתן צוחק, פותח את פיו, והתנין הגדול שבא יומו להיאכל, בורח ונס ונכנס לתוך פיו של לוויתן. תראי את הדימויים האלה של הלוויתן ושל התנין ושל אלוהים שמשחק בו. שוב, פנטזיות בלתי רגילות, ממש המילה תעלומות שנבחרה כאן, היא נבחרה בהצלחה. אז תזכרת לי את הים, אמרת לי, אני חושב בשלב כלשהו, שיש בתוך הים כמה אלפים או עשרות אלפים או מיליונים אוניות טבועות. הערכה היום של החוקרים היא שבכל הימים, בכל כדור הארץ, טבועות כ3 מיליון, 3 מיליון אוניות. 3 מיליון. 3 מיליון. זה פשוט לא נתפס. לא נתפס, כן, זה מטורף. גם טיטניק המפורסמת, אבל ודאי יש גם רבות אחרות. נכון, אז קודם כל להבין שלטיטניק היא לא לבד, יש עוד המון, טיטניק היא פשוט המפורסמת שבהם, ואנחנו מראים בתערוכה מכלול של אונייה שכזאת, שנמצאה פה לחופי הארץ ליד מעגן מיכאל. היא הייתה אוניית סוחר, ומה שמייחדים אותה שני דברים. אחד, שהיא אונייה מתקופת תחילת האסלאם, ומצאו על הקנקנים שיש בה חריטות בערבית, ברכות, שמות, דברים מהסוג הזה. והדבר השני שמייחד אותה היא שהיא כוסתה כל כך טוב בחול, והייתה לגמרי אטומה לחמצן, ולכן מצאו את הסחורה בתוך הקנקנים, מצאו זיתים ומצאו תמרים ומצאו אפילו את השלדים של החולדות. אנחנו תמיד מדברים על העכברים של האונייה, נכון? גם אותם מצאו באונייה הזאת. מצאו את כלי המשחקים של המלאכים, את הסיר שהם בישלו בו. מאוד מאוד חי וחם. החוקרת שהוציאה, שלטה את האונייה הזאת, או את התכולה שלה, היא דוקטור דבי צויקל מאוניברסיטת חיפה, והיא גם החוקרת שהעניקה לנו את הזכות להציג את זה בפעם הראשונה. מאוד מעניין. זה מזכיר לי, באמת לא קשור, כן קשור, אני זוכר שבסטוקהולם, שביקרתי בה כמה וכמה פעמים, הייתה אונייה מפורסמת בשם וסה, הייתה אוניית קרב, שבמאה ה-17 יצאה להפלגה ראשונה בנוכחות המלך וכל הפמליה המלכותית, אוניית קרב גדולה עמוסת תותחים וכיוצא בזה, והיא ירדה מן המבדוק, וטבעה מיד. ונגד כולם, שחזרו אותה, העלו אותה, יש מוזיאון שלהם סביבה, מאוד מעניין באמת לראות את זה במגע ראשון, איך הספינה הזאת נראית. מכל מקום, כמובן, ספינות שטובעות ומסחר בינלאומי, גם המקרא מכיר, המסורות שלנו מכירות, מספיק שנזכיר את האוניות של שלמה המלך. כמובן, כולם זוכרים את שירו של נתן אלתרמן, מגינה של אלתרמן, מגינה של נעמי שמר, ספני שלמה המלך, אבל זה למעשה מה שמסופר לנו בספר מלכים. ואוני עשה מלך שלמה, אוני זה צי אוניות. צי אוניות עשה מלך שלמה בציון גבר, אשר את אילות על שפת ים סוף, אילת, בארץ אדום. וישלח חירם באוני את עבדיו, אנשי אוניות יודעי הים, עם עבדי שלמה. שלמה נאלץ לבקש מחירם מצור פיניקיה, מדינת ים מובהקת, אנשים שיבואו עם אנשיו שלו, ויבואו אופירה, איפשהו באפריקה, ויקחו משם זהב, 420 כיכר, ויביאו למלך שלמה. זה היידיש הפיראט, אין מלאכים יהודים, אבל הם זקוקים לעזרה מיורדי ים אמיתיים, וזה אנשי צור. זה כמובן השיר של נתן אלתרמן, ונעמי שמר, וכיוצא בזה, ואת יודעת מה הביאו משם? הביאו גם כסף וזהב, שנהבים, קופים, תוכיים. המסחר הימי היה מפורסם. כאשר פעם אחת ניסינו לעשות לבד, המלך יהושפט עשה אוניות תרשיש ללכת אופירה לזהב, לא הלך, כי נשברו אוניות בציון גבר. אנחנו לא אנשי, כמו שאמרת, לא יורדי ים. לא יורדי ים. ובאמת המדרשים מרבים לדבר על הסכנות שבנסיעה בים. נסיעה לים זה נסיעה אלא לא בטוח. אדם יוצא לים לא בטוח שהוא יחזור, יש רוחות ויש סרטונים, ויותר מאוחר יש פיראטים. נסיעה בים היא נסיעה מסוכנת,
ולכן אומר המדרש שבשלושה מקומות שאדם מגיע, שיזהר כי השטן עשוי לקטרק כנגדו. זה מי שהולך בבית שמט לנפול, אל תיכנס לבית מט לנפול, שמא יקרה מה שיקרה, והמהלך בדרך יחידי, זו תקופה מסוכנת, לא הולכים לבד בדרך, והמפרש בים. יציאה לים זו סכנה, אתה מעמיד את עצמך בסכנה, והסכנה היא כזו שכדאי להימנע ממנה. ועוד דבר אחד בלבד, שנאמר על שבט זבולון בברכת משה, כי שפע ימים ינקו, הם יונקים שפע מן הים, זה הים של יפו, שגנוז לצדיקים לעתיד לבוא, כי כל ספינות שעובדות בים הגדול, טובעות, צרורות של כסף ושל זהב, ואבנים טובות ומרגליות, וכל כלי חמדה, הים הגדול מקיאם לימה של יפו, ומשם הם יונקים. זאת אומרת, התפיסה שטובעים בים ומאבדים רכוש מופיעה בהרבה מאוד מקורות. אני פשוט חושב שיש נושאים לא פחות מעניינים, אבל יכולנו להרבות הרבה מאוד לדבר על ים, הנסיעה בים, סכנה בים, טביעה בים וכו'. אבל יש לנו עוד מישהי שהיא מסתובבת בים והיא חצי בן אדם, לא? בת הים, נכון. שהיא אתרגטיס. אתרגטיס הייתה בת הים הראשונה, ונודע לי תוך כדי מחקר על התערוכה שהיא הייתה מאשקלון. אז כך שאני מרגישה שלו, ולא רק בגלל העובדה הזאת, היה שווה לעשות את התערוכה, ולספר לקהל אתרגטיס. היא הייתה אלה סורית אשקלונית, והאגדה עליה הייתה שהיא אהבה רועה. אבל רועה היה בן אנוש, קראו לו חדד, והיא כנראה בכוחותיה האלוהיים, המיוחדים, הרגה אותו, לא בכוונה, והיא מרוב צער הטילה את עצמה לים, אבל האלים האחרים רחמו עליה והפכו אותה לבת ים. ומדובר על לפני 3,000 שנה, כך שהיא בת הים הראשונה ועדיין לא נמצאה לה בת ים קדומה יותר. איך היא נראתה? היא באמת הייתה מיוחדת במינה, כי היה לה גם זנב דג וגם רגליים. היא יכלה להלך ביבשה ולשחות בים באותה הצלחה. אבל היום בדרך כלל בנות ים הן תמיד חצי אישה, חצי דג, כן, נכון? היא הייתה חצי אישה, או אישה שלמה, שיש לה גם זנב דג. אז אני נזכר בהרבה מאוד דימויים של בנות ים, גם סירנות, אולי קשור לזה? הסירנות הן היו מרושעות. בנות הים היו פשוט בנות ים, או במיתולוגיה היוונית הן היו הבנות של, בדרך כלל הבנות של פוסיידון. היו 3,000 נרעידות כאלה, המון. וחלקם, רובם היו יפות מאוד ונחמדות מאוד, אבל חלקם מספרים סיפורים. הסירנות... אני זוכר אחת, ברוק שילץ. נכון. בכל זאת, אני לא מנותק כל כך. לא לגמרי, אתה ממש... אבל הסירנות הם היו מרושעות, הם ניסו לגרום לספנים, להימשך אליהם, והם היו טורפות אותם או מטביעות אותם, ולפעמים דימו אותם כמין סוג של בנות ים, לפעמים כציפור, נשים בחצי ציפור, חצי אישה. המדרש רואה אותם כחצי דג, חצי אדם, כי עוסקים בשאלה לגבי כשרות של כל מיני דגים, ואגב כך מזכירים גם את הסירון, את הסירנה, זה מעניין. בכל מקרה, הנה עוד אחת שחיה בים, פרט לפרעה ואחרים. אבל... וזה כשר לאכול אותה? לא, אתה לא יכול לקחת אותה, לאכול חלק ולהתחבק בחלק האחר. אבל אני חושב שאנחנו צריכים עוד להזכיר את המודעים, את הצוללנים. נכון, נכון. מי שיורדים למים, לפעמים עם מסכות חמצן, לפעמים אני מבין גם תוך יכולת לעצור את הנשימה לתקופה ארוכה. לחלוטין. שוב, יש לנו סיפור שהוא עירוב של מציאות ודמיון, והוא בא מהמזרח הרחוק. יש בקוריאה וביפן מסורת ארוכה של דווקא נשים שצוללות לעומקים גדולים מאוד, כשהן מנסות לעלות קונכיות של פנינים. מנסות וגם מצליחות הרבה פעמים, וגם היו כמובן הרבה אסונות בדרך. עד היום הן עוסקות בזה, יש כאלה נשים גם בקוריאה וגם ביפן, ועכשיו הם כבר התחדשו בזה שהן חובשות מסכת צלילה.
אבל הן עדיין צוללות בלי בלונים, בלי חמצן, וזה כנראה אימון מילדות שהן עושות, אבל מכיוון שהן נשים כל כך אמיצות ועושות דבר כל כך לא יאמן, הם נכנסו גם להגדה, ויש ציורים וסיפורים על צוללניות שכאלה ועל איך הם משו מן הים אוצרות פנטסטיים, ויש לנו בתערוכה ציור אחד יפני מאוסף מוזיאון ישראל שמראה את הצוללת שהיא מעלה אותה. אז תראי, אנחנו בזמנו דיברנו לא על צוללן אלא על עמודאי, שהוא מי שבעצם עושה אותו דבר, ומסתבר שהעמודאי נולד בטקסט המדרשי. אחד המדרשים מספר לנו, עוסק בשאלה, זה יעניין אותך, איך מחלצים אלמוגים מן הים. אז אפשר לשלוח אדם שיביא, איך מחלצים כמויות של אלמוגים מן הים? התשובה היא כזו, מביאים 6,000 גברים שעובדים חצי שנה, או 12,000 גברים לחצי שנה, ממלאים ספינה גדולה בחול עד שהיא שוקעת. כאשר הספינה שקעה למעמקי הים, יורד האמוראי או העמודאי, יש חילופי קריאה, יורד האמוראי או העמודאי, וקושר חבלים מן הספינה אל האלמוגים, מרוקנים את החול, ואז הספינה צפה ומעלה איתה את האלמוגים, ואותם מוכרים בכסף. כלומר, הרעיון הזה של לשלוט אלמוגים או פנינים, כבר בעולם המדרשי הכירו אותו. מקום אחר, מספר רבי יוחנן, פעם נסעו בספינה וראו במעקי הים ארגז עם אבנים טובות ומרגליות. מי ירד להביא אותו? האמוראי או העמודאי, כלומר העמודאי. היום כבר לא אומרים עמודאי, אבל היום אומרים צוללן, אבל זה בעצם אותו יצור הזה עצמו. נכון. אז הגענו ללוויתן. אי אפשר היה בלי הלוויתן, דחינו אותו לסוף, גם בגלל חשיבותו בתרבות שלנו בכלל, וספר יונה, הספר היחיד שיש לנו משהו שקשור לים, הלוויתן. אז מה תספרי לי על הלוויתן? לוויתן הוא באמת היצור הפנטסטי ביותר בכל התרבויות, התרבויות הקרובות לים. תמיד הלוויתן הוא היצור שעליו יש הכי הרבה סיפורים, הכי הרבה מיתולוגיות, ומה שאנחנו מראים בתערוכה זה שיש לו שתי פנים. מצד אחד הוא יכול להיות לוויתן טוב, שליח האל, אנחנו תכף נדבר על יונה וכולי, ומצד שני הוא נתפס כמפלצת, כיצור מבעית שעלול לעשות לך דברים איומים, ובתערוכה מי שמייצג אותו, את הלוויתן הרשע והנקמני, זה מובי דיק. של מלוויל. של מלוויל, שכן הוא תמיד אסוציאטיבי ללוויתן המפחיד, ובכלל לפנטזיה המבעיטה הזאת של משהו שפורץ מתוך הים, שהוא ענק ויכול כן, לרמוס אותך או לכתוש אותך או לנגוס בך. אני יכול להמליץ למי שלא קרא שיקרא את מובי דיק, ספר מורכב מאוד, עם תיאורים רבים של ציד לוויתנים וכולי, אבל אני מצאתי אותו כמרתק. וקשור מאוד חזק לתנ"ך. נכון, וקפטן אהב, הוא זה שרודף אחריו לנקום את נקמת הרגל, אני חושב, הוא היד. הרגל שהוא... וכמובן הוא נכשל, הלוויתן. הלוויתן מנצח בסיפור הזה, וזה באמת ספר מופת שעשה רושם רב על דורות רבים. יש לי עוד לוויתן אחד, לא כל כך נחמד, זה פינוקיו. למה לא נחמד? אני לא יודע. כי הוא בפינוקיו, הוא אמנם בולע את ג'פטו, אולי רדף אחריו ובלע אותו, אבל בסופו של דבר ג'פטו חי בתוכו. לפני לדבר על היצירה הזאת של מיכאל סגן כהן, אני רוצה לקרוא משהו מפינוקיו, כי זה שוב מהספרים שבילדותי זה היה ספר חובה. לא יודע כמה קוראים היום את פינוקיו, אולי רואים סרטים מצוירים או משהו, אבל הסיפור של פינוקיו, שהוא היה ילד מעץ, שיצר הנגר ג'פטו, כביכול אביו, ובמהלך הרפתקאותיו של פינוקיו, הוא הולך לחפש את הסבא שלו, את האבא שלו שנעלם, ואז לאחר זמן הוא מגיע אל הים, ופתאום נבלע על ידי מפלצת ים, כריש אכזרי, כך תרגמו את זה לעברית, ובמאיו מתרחשת פגישה מפתיעה ומשמחת. אני מצטט בתרגום של ענת שפיצן. פינוקיו ראה בתוך הלוויתן, בכריש, שולחן קטן ערוך, ועליו בקבוק זכוכית ירוק, שבתוכו נעוץ נר דולק, וליד השולחן יושב זקן קטן
ששערו לבן לגמרי, כאילו עשוי משלג או קצפת. והאיש יושב ולועס דגיגים, עדיין חיים, כשאכל זינקו כמה מהדגים החוצה מתוך פיו. וכשפינוקיו ראה אותו, הוא נתקף שמחה פתאומית, וכמעט התעלף מרוב הפתעה. פרס את זרועותיו, חיבק את הזקן, ופרץ בצעקות, אבאלה, אבאלה שלי, סוף סוף מצאתי אותך, מעכשיו לא ייפרד ממך אף פעם, כן, תרגום של שפיצן, ואז הוא הופך להיות אחר כך ילד אמיתי, אבל עדיין באמת המחבר קולודני, נדמה לי זה היה שמו, כן, קרלו קולודני ומובי דיק, כולם עושים שימוש בלוויתן צרכים שלהם, כולל דני סנדרסון. בשיר ההיגיון שלו, אמא ודני, מה כתוב שם? אמא ודני הלכו לים, פתע פגשו בלוויתן. דני קפץ על לשונו, תכף נבלע בתוך בטנו, בהמשך בבטן מה הוא מצא? נביא זקן. אין מה לעשות, נביא לוויתן, חזרנו אל יונה. אל יונה, עכשיו נדבר רגע על היצירה של מיכאל סגן כהן. מה הוא רצה לומר ביצירה הזו שלו? קודם כל כשמסתכלים על הציור הזה, היא גדולה. היא נבהלתי, עצומה, האמנתי שזה... היא יצירה לוויתנית, כן, הוא ניסה להקיף את הגודל של הלוויתן, ואנחנו רואים לוויתן טוב לב, לוויתן מסביר פנים, הוא מחייך, והוא נראה כמו לוויתן שילדים מציירים, יש את הטוב הזה של הילדים, את התום, אפילו יש שם שמש למעלה כזאת כמו שילדים מציירים אותה, והאומן מיכאל סגן כהן יושב, הוא מצייר את עצמו, הוא יושב כיונה בבטן הלוויתן, או הדג הגדול, אנחנו צריכים להגיד שזה לא בהכרח לוויתן, ונראה נינוח, נראה שטוב לו. מיד מתחשק להצטרף אליו למסע בתוך התמונה הזאת. הוא גם מחזיק ספר פתוח, כמו נביא, בדיוק כך, זאת אומרת, הוא באמת משווה בין האומן לאיש הנבואה. יש כאן איזשהו שילוב. הוא לא לבד, הוא מנותק מהציבור, הוא מנותק הוא יושב בבד, הוא כנראה כמהרהר או משהו מעין זה. מהרהר, הוא באיזושהי שלווה זנית כזאת, בבטן הלוויתן, וכדי גם להדגיש את זה שהוא צייר, הוא מצייר את הדיוקן של עצמו על בד, כן, בולט מתוך הציור, כך שהוא כאילו תלוי שם, כן, הפנים שלו. יש שם ליצירה? יונה. יונה, אוקיי. שקוף לחלוטין. שקוף לחלוטין, כן. כאן אי אפשר לכתוב. וראיתי גם איזה וידאו ארט שיש לכם שם על איזה משפחה שחיה בתוך דג. נכון. יש לנו וידאו ארט אחד של הדסה גולדוויכט, שבנתה לוויתן, ובתוכו, כמו יונה, שוב, הם חיים כמו בתוך בית, ומצד שני יש את גיא בנר, שביצירה שלו, בסרט שלו, הוא נלחם במובי דיק, יחד עם הבת שלו, והכל קורה במטבח שלו. אז כך שניהם בעצם הם אוחזים בפנטזיה, פנטזיה שקשורה בלוויתן, אבל הם עושים את זה בתוך הבית. וזה מוכיח שכדי לצאת להרפתקאות גדולות, אתה לא חייב להפליג בים. כמה זמן לוקח לכם תערוכה כזאת? עם כל העושר שלה? בדרך כלל שנה. שנה שלמה של תערוכה. היא משקפת מאוד מאוד את התעלומות והיפות האלה. אז אני חושב שעכשיו גם צריכים להגיד משהו על הלוויתן הזה. קודם כל, למה זה לוויתן? ממתי זה לוויתן? לא כתוב בספר יונה לוויתן. כתוב שם דג גדול. אז איך הוא התגלגל להיות הלוויתן? אז דג גדול, אז התרגום הארמי אומר דג גדול, ובלטיני דג גדול, וכל דבר דג גדול. אבל התרגום היווני בוחר במילה קטוס, שבשבילו היא גם מפלצת ים אחרת. גם הרעב הוא קטוס, וגם התנין הוא קטוס, וגם הלוויתן הוא קטוס, אז כך בעצם מתחיל לבצר קשר בין הדג הגדול לבין הקטוס, שהוא גם לוויתן. ורבי אליעזר מבלגנצי, חכם המאה ה-12, הוא הראשון שקובע שמדובר פה בלוויתן, ומרגע זה נתקבלה המסורת שהוא נבלע בידי לוויתן, למרות שנדמה לי שלוויתן לא יכול לבלוע בן אדם. לחלוטין. הוא גם בכלל צמחוני נדמה לי. הוא לא קריש. הוא לא הקריש, אבל זה לא חשוב. הפכו את הלוויתן לחיה מדהימה, מבהילה, ורואים את זה בספרי ילדים, ורואים את זה בקומיקס, ורואים את זה בכל מקום שלא תרצה, הלוויתן.
אז מה אני יכול לספר לך או לכם על היונה והלוויתן? פה יש שני מדרשים שחובה לעסוק בהם מימי הביניים, כי לעם ישראל אין ספרי מסעות. בשעה שאומות העולם קוראים את אלף לילה ולילה, הם קוראים את מסעות סינדבד המלאך, הם קוראים את אבירי השולחן העגול, מה יש לנו לקרוא? נוצרה ספרות ענפה מאוד סביב ספר יונה, מדרשים על ספר יונה, ואני רוצה לחלוק איתך ועם כולכם, שניים מתוכם, פשוט הפנטזיה פה חוגגת בצורה בלתי רגילה. אז קודם כל נזכור מה קורה בספר יונה. לאחר שהמלאכים משליכים את יונה לים, משום שבגינו הסער הגדול בים, והרי הוא בורח מהשליחות שלו, נאמר, וימן השם דג גדול לבלוע את יונה, ויהי יונה בימי הדג 3 ימים ו3 לילות. אין לי זמן להרחיב על המשמעות הנוצרית שנתנו לכל הסיפור הזה, על הדג בתור השאול ויציאת יונה ישוע מן הדג. נעזוב את הנושא הזה ברגע זה, למרות שגם פה אפשר להרחיב. ואז נאמר אחרי 3 ימים 3 לילות, ויתפלל יונה אל השם אלוהיו מימי הדגה. פה לא נאמר דג, אלא דגה. זה היינו הך. זה כמו שיר ושירה, אבל יש פה דג ודגה, ומיד נראה מה עושה מזה המדרש. ומה תפילתו של יונה? יש לו 10 פסוקי תפילה, כגון ותשליכני מצולה בלבב ימים, זה סיפור של עגנון, עפפוני מים עד נפש, תהום יסובבני, והארץ בריחיה בעדי לעולם. בקיצור, זה שיר של אדם שמצוי בים, או בתפאורה בים, ומבקש להשתחרר. בסופו של דבר, לאחר התפילה הזו, מספר ספר יונה, ויאמר השם לדג, ויכה את יונה אל היבשה. ראיתי פה גם תמונה בתערוכה של יונה מוכה מן הים, זה לא בדיוק תואר מאוד מכובד להיות מוכה החוצה, מוכה באלף. מה קורה במדרש? לא תאמיני. לאחר שנאמר, וימן השם דג גדול לבלוע את יונה, ויהי יונה בימי הדג 3 ימים 3 לילות, אומר המדרש, נכנס יונה לתוך פיו, כאדם שהוא נכנס לבית כנסת גדולה, והיו 2 עיניו של דג כחלונות פתוחות מהירות ליונה. זה בעצם הצוללת הראשונה. או כמו שאני אומר לתלמידיי, הדג הממולא הראשון זה הדג של יונה. הוא דג ממולא באדם. בכל מקרה, העיניים כחלונות מאירות, ורבי מאיר אומר שמרגלית אחת תלויה במאיו של דג, והייתה מאירה ליונה, כשמש הזה שהוא מאיר בגבורתו בצהריים, טוב ליונה. הוא נמצא בתוך הדג, יכול להסתכל החוצה דרך חלונות הגדולים שזה העיניים, יש לו שם גם תאורה, והיה רואה יונה כל מה שבים ובתהומות, אמר לו הדג ליונה. פה הפנטזיה חוגגת. אתה יודע? בא זמני, זה מילים שלי אתה יודע. אתה יודע שבא זמני להאכל לתוך פיו של לוויתן? היום תורי להיות המזון של הלוויתן? אמר לו יונה, הוליכני לשם, אני מציל אותך ואת נפשי. הוליכו אצל לוויתן. אמר לו ללוויתן, יונה, בשבילך באתי. ירדתי בגללך כדי לראות איך אתה גר, ולא עוד, אלא אני עתיד ליתן חבל בצווארך, ולהעלות אותך לסעודה הגדולה של צדיקים. כולנו יודעים שלעתיד לבוא בגן עדן, צדיקים אוכלים שור הבר ואת הלוויתן. כאשר הלוויתן ראה את זה, הוא ברח ונמלט מהלך 2 ימים, ואז אמר יונה לדג, הצלתי אותך, עכשיו תראני כל מה שבים ובתהומות. ועכשיו אנחנו מקבלים סיור תת-מימי, הדג לוקח את יונה ממקום למקום, הראה לו את האוקיינוס, הראה לו את התהום, הראה לו את מוצא הים, כל פסוקי השירה של יונה הופכים כאן לתיאור מדוקדק של מסעות יונה בימי הדג, עד שהוא הגיע מתחת ירושלים, כי העולם כולו בנוי על מים, עומד מתחת ירושלים, אומר הדג ליונה, סליחה, אתה מתחת היכל השם, התפלל ואתה נענה. מיד אמר יונה לדג, עמוד, עצר אותו והתפלל, והתפילה שלו עלתה מלמטה אל האלוהים, וכאשר האלוהים שמע את תפילתו, רמז לדג והקיא את יונה ליבשה. סיפור פנטסטי לחלוטין, הקדים את ז'ול ורן, והקדים את האנגלי ששמו שכחתי כבר, בצוללת של אדם בודד. נורא שימחת אותי עכשיו, כי זה אומר שיש לנו ים בירושלים, רק הוא למטה. הוא מתחת. הוא מתחת, אוקיי. נכון, בכלל, כולנו יודעים שירושלים, קיצור של זה י"מ, כן. עיר בלי ים, זה נכון. אבל יותר פנטסטי. את זוכרת שקראנו שאת יונה בא לדג, ויונה התפלל ממעי דגה? המדרש מנצל את המעבר בין דג לדגה,
זכר לנקבה ואומר כך, והיה יונה 3 ימים במעי הדג ולא התפלל. למה שהתפלל? היה לו טוב שם. אמר הקדוש ברוך הוא, אני הרחבתי לו מקום במעי הדג, כדי שלא יצטער. והוא אינו מתפלל לפניי, אני מזמן לו דגה, נקבה, מעוברת ב365,000 דגים קטנים, כדי שיצטער ויתפלל לפניי. תראי לך, יונה יושב שם עכשיו עם 365,000 דגיגנים קטנים, עם כל ההפרשות שלהם, והתפלל לפניי. באותה שעה זימן לו הקדוש ברוך הוא דגה מעוברת. והלכה אצל הדג, אמרה הדגה לדג, איש נביא שבמאיך, שגרני הקדוש ברוך הוא לבלעו. תעביר אליי את הנביא. אם אתה פולטו, מוטב, ואם לא, אני בולעך עמו. יבלע אותך עם יונה. אמר לה הדג לדגה, מי יודע זה שאת אומרת אמת, למה אני אאמין לך? אמרה לו, לוויתן יודע. הלכו שניהם אצל לוויתן. תראי, פנטזיה. אמרה לו הדגה ללוויתן, מלך על כל הדגים. האם אתה יודע באמת שהגיע הזמני לקבל את הנביא? הוא אישר לה את זה, ואז הדג פלט אותו, היא בלעה אותו, ומתוך הטינוף והזוהמה שבתוך הדגה, יונה התפלל, ומיד הוקע החוצה. אל תגידי שהמדרש אין לו חוש הומור, ושאין לו פנטזיה. דמיון מאוד מאוד גדול, נכון. ואחרונה, יונה הוא לא היחיד שנבלע במעי דג ויצא בשלום. אני מצאתי שבמיתולוגיה היוונית גם הרקולס או הרקלס, באחד ממסעותיו, בא להציל את ביתו של מלך טרויה, כי מפלצת ים רצתה לפגוע בה, הוא נבלע על ידי המפלצת, והרג אותה מתוכה ויצא בשלום. נכון. עכשיו אני מצאתי, אני מאמין לגוגל בזה, בחיבור הינדי מן המאה ה-11, הכתוב בסנסקריט, מסופר על איזה אדם שיצא לחפש את עיר הזהב, את המקום הנכסף ביותר. אלדורדו. שזה, כן, זה אם את רוצה, יפה. ודרכו נקלע לסערה. ומשטבעה ספינתו נבלע על ידי דג, והדג הוביל אותו באופן מופלא אל מלך שידע את הדרך לעיר הנכספת. כלומר, זה גם סיפור יווני, גם סיפור הודי אם תרצי, ותאמיני או לא תאמיני, בעיתון ניו יורק וורד, מחודש אפריל 1896, יש ידיעה על מלאך בריטי בשם ג'יימס ברטלי, שנבלע בידי לוויתן ושהה במאיו 36 שעות עד שיצא ממנו בריא ושלם, אך כל שערות גופו וראשו נעלמו כליל. האיש הוצג, כך בעיתונות, במוזיאון בלונדון, והצופים בו נתבקשו לשלם שילינג כדי לראותו. כלומר, היו דברים מעולם. מעניין להעיר, וזה נסיים. גם במדרש יונה יוצא מן הדג בלי שערות. כל שיער ראשו, גופו וזקנו, ומצאתי הרבה פסלים קדומים של יונה שהוא קרח. לא יודע אם זה קשור או לא קשור, אבל האמנות גם מתקשרת לכך. מאוד מעניין. אז הוספנו משהו לתערוכה שלך. לגמרי, לגמרי. אני עכשיו הייתי רצה לעשות עוד אחת. כל כך הרבה חומר נפלא יש. זה נכון, אבל מה שיש בתערוכה זה די ויותר, ואני בטוח שכל מי שהגיע לשם פשוט יהיה מופתע מכל מה שמוסתר לנו מתחת המים. אז אני חושב שאנחנו מוכנים לשבת. אמנם שבת הגדול ושבת מצורע, שני הדברים האלה, אבל עסקנו הרבה מאוד בים, תעלומות בים. אז אני רוצה להודות לך. אני מודה לך, אביגדור. וכרגיל, מה היינו עושים בלי מוזיאון ישראל, שיתוף פעולה עם בית אביחי בירושלים, שני מוסדות ירושלמים רחוקים מן הים, ובכל זאת שיתפו פעולה בסדרת ההרצאות, כולל ההרצאה הזו. אני רק יכול לסיים בברכות לשבת שלום, לפסח שמח וכשר, כמו שאומרים, ולומר שבעצם לאכול דג ממולא בפסח זה אפילו מצוות היום בקשר למה שלמדנו כאן. נפלא, נפלא. תודה רבה בכלל. שבת שלום ופסח שמח. שבת שלום.